חזק וברוך לרב הגאון, גזע התרשישים, בנם בינם של קידושים, הגאון רבי פנחס, אבו חצירה, שליטה, בנו של הגאון הקדוש, עליו השלום, הגאון רבי אלעזר, אבו חצירה, לך צדיק וברכה, אומר פורת יוסף, הוא יושב על התורה ועל העבודה, הוא בן תורה, למד בישיבות הקדושות, יש לו כולל גדול, הייתי אצלו קודמני פעמיים, הייתי אצלו בבאר שבע, בכולל שלו, נתנו שם שיעור, לומדים שם, להסקש מעתתה, ליבא דהלכתה, אבל בלימוד נכון, בלימוד עיוני, לא עושים טבלאות, זה אמר ככה, כמה אמרו ככה, וכל טבלאות עושים, הם עומדים, עיור בצורה נכונה, מה הסברה שזה, מה הסברה שזה, וכל מדרכתו, הוא מדריך אותם, איך ללמוד בצורה נכונה, להסקש מעתה, ליבא דהלכתה. ובכת מברך כבוד הרב, שימשיך עוד לזכות הרבים, יחיל yeah. גיבולו בתלמידים, yeah. ויעשה עוד כהנה וכהנה, אמן כנרצון. Yeah. בגמרא, ראש השנה, למד ג' כל המברך ברכה שאינה צריכה, עובר ולא תעשה, שנאמר, לא תישא שם השם אלוקיך לשווא. מי שמברך ברכה שאינה צריכה, ברכה לבטלה, עובר ולא תעשה. כתוב בפסוק. לא תישא השם והשם אלוקיך לשווא. נחלקו הראשונים, שבזה נפקא מינהל ההלכה, נראה בהמשך השיעור. האם זה כפשוטו? עובר ולא תעשה? זה לאו דאורייתא? אולי זה דרבנן, אסמכת בעלמא. בפשטות, מה זה שכתוב בתורה, לא תישא השם והשם אלוקיך לשווא? שאדם נשבע לשקר. הוא לא אומר, אני נשבע בשם השם שזה כוס. רואים שזה כוס, מה אתה נשבע? שזה שוחר, אם זה שוחר, זה נקרא לשם. הוא בא לפני בית דין, יש דין ודברים עם החבר שלו, אתה חייב לי מאה שקל, לא חייב לי מאה שקל, קם ונשבע בשם השם שהוא חייב, וזה היה שבועה לשקר. זה לא תישא השם, על השם אלוקיך אליה שם. כאן הוא אמר ברוך אתה השם, נכון שזה מיותר, לא צריך להגיד את זה, זה בכלל שאינה צריכה. אבל סוף סוף בירך את הקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם, למה זה יהיה דאורייתא? דה רבנן, רבנן זה דבר כזה אסור לעשות, אם לא תקנו חכמים, אל תגיד סתם ברוך אתה השם. תוספות סוברים, שם בראש הלילה לבית גימל, שכל הגמרא הזו זה אסמכתא בעלמא דרך, כמו שמסביר הרמב"ן, שרבותינו רצו לחזק את דבריהם, הביאו איזה סמך מהפסוק, שאנחנו נזכור, הדבר הזה אסור דה רבנן, אבל זה איסור, שהחכמים איסור חזק אסמכת בעמא, לא כל דבר הביאו חכמים אסמכת, רק הדברים שרצו לחזק אותם, והרמב"ן מסביר את זה. בכל אופן, לפי התוספות, איזור ברכה שאינה צריכה, זה דרבנן. דאורייתא, שאדם נשבע נשאר, שאדם מזכיר סתם שם השם, לא בברוך אתה השם, סתם, זה נשאר. שמזכיר שם השם, ברוך אתה, גם שזה ברכה לבטלה, זה מדרבנן. הראש, בברכות, פרק ג', גם סובר ככה, שאיזור ברכה שאינה צריכה, זה איסור דרבנן. לעומת זאת, הרמב״ם הוא מעתיק את דברי הגמרא. כל לברך ברכה שאינה צריכה, עובר בה לא תעשה, שנאמר לא תישא שם ה' הוקח על השווא. הוא הוסיף כמה מילים. והרי זה כנשבע נשבע לשווא ואסור לענות אחריו אמין. מרן משוחד ערוך, בסימן רשת וסעיף ג', מעתיק את לשון הרמב״ם מילה במילה. כל אברייך ברכה שאינה צריכה לבין מה לעשות, ארזין נקדיש בעל השם, ולכן זה בא, באים עם כל האחרונים, פשטות, לומדים בדברי הרמב״ם שזה דאורייתא, העתיק דברי הגמרא מסתם, משמעות דאורייתא. בא אליה הרבה, גדולי האחרונים, אומר לא, מה שתפרש בגמרא תפרש ברמב״ם. ‫מגמרי הרמב״ם פירשת, שזה אסמכתא, שהביאו סמך מהפסוק, ‫אבל זה דרבנן, גם הרמב״ם. מי אמר שהרמב״ם יסבור שזה ‫זה לא הוראת המחאה שאינה צריכה? ולכן העלייה הרמב״ם כותב שדברי הרמב״ם שזה דרבנן. ‫רבים אחרונים, שדה חמד ועוד, ‫שהרבה ראשונים סוברים כך, ‫שברכה לבטלת זה דרבנן, לא מיעוט ראשונים. ‫שהרבה ראשונים סוברים שזה דרבנן. ‫משווים את דברי הרמב״ם לדברי הרבה, הרבה ראשונים לעומת זאת, יש לנו גאונים. בדרך כלל הרמב״ם הולך במהלכות שלו כמו הגאונים. יש לנו תשובת רבי גאון, שהוא כותב, מי שברך ברכה לבטלה, בחה שאינה צריכה, חייב מלכות. מה זה חייב מלקות? כמה נה דאורייתא, פשטו את דברי הגאונים, והרמב״ם הולך תמיד אחרי הגאונים. אם הוא העתיק את דברי הגמרא בשתיקה, משמע סבב כמו הגאונים, שזה דאורייתא, לא כמו שהבין העלייה רבה. יש ספר, פתח הדביר, זה אחד מגדולי רבני זמיר, הוא היה חבר בית דין עם אבחי פלאצ'י, כשנפטר אבחי פלאצ'י, הוא נהיה בית דין של זמיר. יש לו כמה ספרים חשובים, צפיחת בדבש, ספרים שלו היו חביבים, מתוקים כדבש, היו חביבים אצל מרז, זצן. פתח הדביר מגשה על הגאונים, חייב מלכות? אבל זה לאו שאין בו מעשה, אדם דיבר, ברוך אתה ה' נכון? נגיד דאורייתא, לא אבל למה חייב מלכות? אסור לא דאורייתא, מה זה חייב מלכות? על כוחך, זה לא מל, מלכות ממש. זה לרבנן, זה מכת מרדות. כמו אדם שעובר על איסור דרבנן. יש מכת מרדות, גם כאן, מכת מרדות. אבל לא מלכות ממש. ככה מסביר פתח הדיבים. אדם שלא ש... תחרוש, שור בחמור יחדיו. אדם שחורש, עכשיו לא חמור. או לא תחסום שור בדישו. חוסם את פי השור. ‫והשור דש, עולה לו מזכן האף, עולה לו כל הריח, והוא מצטער מאוד, צער בעלי חיים. ‫הוא עובר על העשו דאורייתא, ‫או תעשום שום אישו. והוא לוקע על זה, חייב מלכות. למה? כי בדיבור שלו נגרע מעשה. הוא אמר למהמה דיו, ‫או נתן לה איזה מכה. ‫במעשה שלו, בדיבור שלו, נגרע מעשה. לא סתם משאר דיבור בעלמא. לכן לוקע על זה. אבל בשקר, ברכה שאינה צריכה, זה דיבור בעלמא, לא נגרם שום מעשה. אולי למעלה, אמרות למעלה נעשים, אבל שום דבר לא נעשה מעשה. אז למה זה יהיה דאורייתא? זה לא שאין פה מעשה, למה זה מלכות? קודם כל זה חידוש של הרב פתח הדביר להגיד שמה שכתוב מלכות, מכת מרדות. זה חידוש. בגמרא, שקיים במקורות בש"ס. מלכות, בגמרא משה קושייה, אה, מה מכת מרדות? יש לגמרא כוח להגיד, זה לא מלכות, אלא אה, מה מכת מרדות? אז להגיד דבר כזה, דברי הגאונים, רמי גאון כותב לפני אלף שנים, כותב חיה במלכות, נגיד למה לא דווקא מלכות, זה מכת מרדות, למה מכוח שיש לו קושייה, זה לא שאין בו מעשה, הזכרתי פה כמה פעמים, שמקושייה לא מתאים, נכון? יש קושייה, תכף תראו תירוץ, אבל להגיד דבר כזה בדברי הרמ... הרמי גאון, שזה מכת מרדות, זה דבר ראשון, זה דוחק. בוא אשב את הקושייה שם תחת אמיר. אמרתי <עת> לכם לפני כן לשון הרמב״ם, והרי זה כנשבע להשווא. בשביל מה כותב את זה הרמב״ם? זה כמו זה, זה דרכו של הרמב״ם. מי שילמד רמב״ם עם עד שולחן ערוך, אין דרכם ככה. זה כמו אסור, זה כמו זה. אין דבר כזה, יש לו דרך שם על זה. בשביל מה הרמב״ם אוסף את המילים האלו? כנראה הרמב״ם הגיש את הקושייה הגאונים והרמב״ם, הגיש את הקושייה של פתח הדיביר. מה? הדיבר של מחל המתנה זה דאורייתא? בחיי המלכות, לאו שאין בו מעשה. עונה הרמב״ם, זה כמו נשבע נשיו. גמרא סלנדרין אומרת, על כל לאו שאין בו מעשה, לא לוקים עליו חוץ, ממר, מפר ונשבע נשיו. יש לנו כמה דברים, והגמרא מביאה פסוקים על זה. הגמרא הביאה לימודים שמי שממר, מפר ונשבע לשווא בשם השם זה אפילו שאין בו מעשה לוקים עליו. אומר הרמב״ם מי שיברך ברכה שהיא נצריכה, עובר ולא תעשה והרי זה כנשבע כמו ונשבע בשם השם לשווא למרות שאין בו מעשה סך הכל דיבור לוקה הגמרא הביאה פסוקים חוץ מפר ונשבע הדבר גם ברכה שהיא נצריכה. לכן הרמב״ם כותב והרי זה כנשבע הנה בתורת סכושה שפיתחת לא צריכים להידחק להגיד שזה מכת מרדות, לכן פשט של הרמב"י גאון, זה חייב מדאורייתא. ‫מלכות, מלכות כפשוטות, דאורייתא. והרמב״ם הולך אחרי הגאונים. ‫העתיק דברי הגמרא, ‫בקריאה של הרמב"ם, כמו פשט של הרמב"ם, שזה דאורייתא. ‫העניין הרמב"ת תמוה, ‫שרוצה להגיד שדברי הרמב"ם, שזה באמת הוא סבר דה תמוה לי הרבה, מה שתפרש בגמרא תפרש ברבה, בגמרא אני יכול להבין אסמכתא בעלמא, כשהרבה מעתיק את הדבר שנאמר וכו' להגיד שזה אסמכתא, מאוד מאוד קשה. האמת, מצאנו תשובת הרבה בפאר הדור, בסימן ק"א, שמו נשאל, הזכרתי את זה פה, משורים כמה פעמים, יש עיירות המסופקות, אם הוא קו חומה, אם הוא יהושע בן נון או לא. כמו למשל חברון, כמו לוד, כמו יפו, יש אומרים לבן באר שבע, גם כן. אז קוראים יומיים, גם בי"ד וגם בט"ו. מחלוקת הפוסקים, האם זה מהדין הדין לקרוא יומיים? כי זה דברי קבלה כדברי תורה, אדמה. לא אומר כאן ספק דרמניה לכולם. כך סובר הרמב״ם, שזה מהדין. הדין. הגאונים, הביאו אותם מרן, מסכת מגילה, בדף עמוד ב', הם סוברים שזה חסידות בעלמא. צריך לקרוא בי"ד, זמן גריאתה לרוב העולם. וקוראים גם בט"ו, זה חסידות בעלמא. ‫הרמב"ם לא סובר ככה. ‫הרמב"ם סובר שבאדין צריכים לקרוא ביפו, בחברון, ‫בקומות האלו, לקרוא יומיים מאדין. שאלו את הרמב"ם בתשובה. אתה סובר לקרוא יומיים מאדין? אז למה מברכים ביום הראשון? כך כותב הרמב"ם, מברכים בי"ד, ‫ט"ו קוראים את המגילה בלי ברכה. למה? אז זה מהדין. מיש למה לגאונים שזה חסידות? אני יכול להבין, לא מברכים בט"ו כי זה חסידות. אתה סובר שזה מהדין. שיברכו גם בט"ו ושאלו את הרמב״ם. עונה להם הרמב״ם, הם קראו את המגילה בי"ד, בברחום. שמא זה לא מוקף חומה. יפו, חברון, לא מוקף חומה, מאז רשועה בן נון. ואז יצאו ידו החובה. תברך עכשיו בליל ט"ו, ויום ט"ו, אולי כבר יצאתי ידו החובה. וזה יהיה ברכה לבטלה מה שאני מברך. אשר הרמב״ם אומר ואיסור ברכה שאינה צריכה איסור הדאורייתא הוא, זה לשון הרמב״ם. זה בתשובה בסימן ק"ה. הנה לנו להדיא בדברי הרמב״ם שאיסור ברכה שאינה צריכה זה מדאורייתא. וכאן יש להעיר אחר אלף המחילות הדבריו של הגאון החזוניש. הוא כותב פשטות כמו עלייה רבה, בדעת הרמב״ם. בכלל האשכנזים באופן כללי סוברים שברכה שאינה צריכה זה דרבנן, לכן יש להם פחות עניין של סבל, שם ברכות להקל. כך פוסק, מביאים את דמיראלות מהרמב"ם, כך לאחד המעשה יש כמה נפקאים מיניהם, כך פוסק הרב אליאשי, שזה מדרבנן. מה החרזונישו אומר? שגם הרמב"ם סובר שזה דרבנן. הוא תפס את עלייה רבה. מה שתפרש בגמרא תפרש ברמב"ם, זה אסמכתא בעלמא וזה דרבנן. אחר אלף המחילות מכבודו, יש לנו תשובת הרמב"ם, נעלם ממנו תשובת הרמב"ם. מה תגיד? הוא לא סומך על מה שנתפס. ידוע שחזון איש יש לו דרך שיטה, אבל זה מובן מבית יוסף. תשבות הרמב״ם מובן מטוסי נסימן קפה, יש כמה מקומות שהוא מביק תשבות הרמב״ם. זה לא סתם איזה כתב יד שישבו ועשו, זה מוסמך הדברים האלו. זה ברמב״ם מפורש, ברכה שאינה צריכה היא איסור הדאורייתא. <מת> אני לא יודע מה היה לו תשבות הרמב״ם לחזון איש, לא היה לו ספרייה גדולה. למרן זצ"ל היה לו ספרייה גדולה. היה לו, אני סיפרתי כמה פעמים, אחרי שהוא נפטר, הבאנו איזה בחור חד-בטלן לבית של הרב, שיספור את הספרים. רק בטלן עשה דבר כזה. יש בטלנים, כן? עשרה בטלנים. הבאנו אחד, ספר את כל הספרייה של הרב. למעלה, למטה. פשוט זה, זה מדהים כמה ספרים היה לרב. היה לו למעלה מ-20 אלף ספרים. שימו לב, אלף, אלפיים, שלוש, עשרים אלף ספרים. ואבותיי, כולם היו ספרי קודש. בספרייה של הרב לא היה שום ספר חיצוני, לא של ביאליק, לא של חסולוב קצנלסו, כל הכופרים האלו, לא, שום ספר חיצוני לא היה לו. יש כאלו, ראיתי בבתים שלהם וראיתי, יש להם ספרי כאוהדי ש"ס וכל מיני פוסקים. ליד זה יש להם כמה ספרים ככה צבעוניים, מה זה ספרים חיצוניים? זה מקלקל את ההשקפות, הדברים האלו. אסור לקרוא בספר שכתבו אפיקרוס, שכתבו מין, הוא משפיע על ההשקפות, משפיע על הדעות. אצל הרב, כל העשרים אלה הספרים שהיה לו, כולם היו ספרי קודש. היה פעם אחת לפני כמעט 60 שנה, 55 שנה בערך. היה למרן איזה ספר, שלא רצה שאנחנו הבנים נראה את זה. והיה, כל אחד זה תחת השולחן, מעיין בזה. עוד היינו גרים בחוב אלקנה. אני הייתי ילד קטן, צעיר, סקרן. פעם אחת עקבתי אחרי הרב. מה, איזה ספר הרב לומד? הרב יצא לשירותים, רצתי מיד לראות מה הרב לומד. חשבתי אולי חשב שלום ביאליק, השם רוצים. מה ראיתי שם? ספר של הסבא של הרב כפח. הרב כפח, הסבא שלו, היה ראש הדרד"עים, שהם ראו נגד הזוהר, שזה לא רשב"י, יצאו נגד הזוהר. והוא היה ראש ה... אחר כך, הבן שלו והנכד שלו אמרו שהם עזבו את הדרך שלו, הוא נשבע על הרב עוזיאל, הרב כפח. לפני שהוא נהיה דיין, הרב בא לשבת איתו יחד בבית דין. לא ידע, הוא דרדאי, לא דרדאי, מי שדרדאי, לא מצטרף למניין, יש לו דין כמו אפיקרוס. אז בא, הוא שאל את הרב עזרעתי, את ראש הישיבה. אמרנו, אני אשב איתו בבית דין או לא אשב איתו בבית דין? בדין הגדול. אמרנו, הרב עזרעתי, תברר את זה, אני שמעתי שהוא נשבע על הרב עוזיאל, ראשון לציון, לפני שהוא נהיה דיין, שהוא לא דרדאי, הוא עזב את הדרך של סבא שלו. זה סבא שלו עשה את זה, הוא עזב את זה והרב בירר את העניין, נכון, הוא נשבע על הרב עוזיאש לא דרדאי, אז ישב איתו הרב בית הדין. בכל אופן הספר הזה של הדרדאים זה ספר של אפיקורסות. הרב רצה לראות מה לענות להם, לאלו התימנים האלו. לא כולם ככה, כן, יש כמה מעט מאוד תימנים, היום נשאר היום, כולם כבר חזרו בתשובה. אז הרב לקח את הספר הזה, ‫שאני, גם את זה אני לא אראה, שאני לא נראה. שימו לב, גם את הספר הזה. הוא ראה תחת השולחן, הסתכל בזה, עד שגמר, החזיר את זה בחזרה, לא יודע למי שהביא לו את זה, ‫החזירו לו את זה. אבל חס וחלילה, ספרים חיצוניים לרב, שום דבר, מעולם. כשנבחר לרב ראשי, זה היה ז' חשוון תשל"ג, עוד מעט זה חמישים שנה. יום אחרי זה מגיע הנהג, מביא על השולחן של הרב, ‫ידיעות אחרונות ומעריב. שם את זה על השולחן. הרב לא יודע שהוא שם את זה. הרב מסתכל, מי הביא את זה? לא יודעים. חס ושלום, אולי אחד מבני הבית יקלקל, חס ושלום? מי הביא את זה? עשה דת חקירה, אף אחד. למחרת עוד הפעם רואים. הרב לקח את העיתון וחתך את זה חתיכות חתיכות. שזרק את זה בשירותים, שלא יהיה סתימה, צריך לחתוך את זה דק דק. חתך את זה דק דק, וזהו, הוא הוריד את המים. אבל זה ביטול תורה, לחתוך. מוצאים כאילו כמו ספר, מוצאים. למחרת עוד הפעם. מי עושה דיגות תורה? מי, מי מביא את זה? נכון לעקור עוד הפעם. אף אחד מהבנים לא חושב, כל, כל מיני איך למרות השם מי מביא את עיתונים כאלה חילוניים? עשו חקירה, התברר שנהג מביא את זה. קראו לו, מה אתה מביא? אני מקבל במשכורת 80 לירות, אז זה הלירות, יותר במשכורת, כותבים לי 40 לירות לחודש לידיעות, 40 לירות למעריב, לקלוט לבוס שלי. אז אני קונה לכבודו את הידיעות, כסף פתור לך, לא רוצה שום דבר. זה אפילו יותר כזה, ודאי שזה, זה לא פחות מספרים חיצוניים. אסור לקרוא דברים כאלו, זה משפיע הרבה על ההשקפות. אדם שקורא דברים כאלו, משקיע על ההשקפות, יש שם מראות נגעים, זלזול בחכמים, ודאי שהדבר הזה אסור, זה לא איזה חומרה, איזה משהו של חרדים, לא חרדים, כולם צריכים לעשות את הדבר הזה, אסור לקרוא דברים חיוניים, ודאי שזה מעדין. אני חוזר לחזון איש. החזון איש... לא ראה את הרמב״ם הזה. לא, לא היה ספרייה. ‫למרן היה ספרייה גדולה. היה הודיע כל ספר איפה נמצא, הייתי בא אליו, אבא, אני צריך ספר צפי בדבש. זה, שם, תראה, ‫הוא צבעת שניית, ‫הספר השלישי, ספר הרביעי. הייתי מוציא את זה. הוא לא רק שהיה לו ספרייה, הוא למד בהם, בהתמדה עצומה. ‫למרות תשובות של נודע ויודע, ‫למרות תשובות של רבי קוויגר, תשובות של החתם סופר, של רב פעלים, חקרי לב, הוא למד, למד בהם היה ‫חזניש, לא היה לו ספריה גדולה, זה דברים ידועים. ‫מרן נהיה אצלו בבית, ‫כשהרב היה צעיר, ‫היה מתעץ איתו כל מיני דברים, והוא ראה את הספרייה שלו, ‫היה לו שתיים ושלושה טורים, זה מה שהיה לו, ‫זו היה לו ספריה גדולה. יש להניח שמסתמע על החזניש, לא היה את הרמב"ם הזה, ‫תשובת הרמב"ם הזו. ‫אילו היה אוהד את הרמב"ם הזה, ‫החזניש, הוא לא היה הולך אחרי העלייה הרבה, ‫כאילו הלכה משה מסיני, ‫שדעת הרמב"ם שנה צריכה למה? יש לנו א יש להליץ על החזון איש, גם את זה מסתמה לא, לא היה לו, יש ספר זרע האמת לפני 250 שנה, הוא היה קצת לפני מרן אחידה, בסימן רשת ט"ו, הוא עשה חבורה שלמה, אתם יודעים מה זה חבורה, חבורה תחת חבורה, עשה פלפול והגיע למסקנה שבחש אינה צריכה דה רבנן, גם השולחן ערוך כך סובר, פלפל, גם ברמב״ם, הוא נתפס בעלייה רבה ועוד, הביא עוד כל מיני ראיות, ברכות שבועות הביא ראיות, תקראו, זה, זה חבורי יפה. אחרי שהוא גבר את החבורי שלו, שמסקנתו, שברכה שאינה צריכה דה רבנן, כותב בסוגריים מרובעות, אתם יודעים, בסוגריים מרובעות אנחנו קוראים, סוגריים חצי הרי אנחנו לא קוראים, אז זה מרובעות. כותב, שוב, כעת הגיע לידי, תשובות של הרמב״ם, וראיתי לו בסימן קופי שכותב, שברכה שאינה צריכה איסור הדאורייתא הוא, כי נפל פתאום בבירה, כל החבורי שלי נפלה הוא כותב בסוף, הוא לא נכנע מהר, כותב בסוף, אלא אם כן נדחוק ונגיד, שזה חמור כמו איסור דאורייתא. זה לא איסור דאורייתא ממש, בכלל שאינה צריכה. אז אני שמשים, זה מזכיר סתם שהם רשמים, זה בכלל, זה דאורייתא, או נשבע. אבל סתם, ברוך אתה השם יהיה דאורייתא, מה פתאום? זה חמור כמו איסור דאורייתא. זה לא סתם דרבנן, זה חמור. אין, כמו שהסברנו לפני כן, שזה אסמכתא. לכן, זה חמור יותר. ברבותיי, זה לא דוחק. תורה בקרן זווית. כל הרוצה לטעון, לבוא ולטעון. אין מונופול בתורה. באחרונים אני אדבר, אני מדבר הוא דבר כמה דבר על ראשונים כמהלכים. נדבר על האחרונים. עם כל הכבוד לזרע האמת, אבל דברים שלא מסתברים. ככה להגיד שזה חמור. ופלא, הנגון הזה חמד. הוא ראה את המציאה ונפל עליה, ראה את הזרע האמת, יאללה, נתפס בזרע האמת. גם הוא כך פוסק. שבכלל שנת שיחה די רבנן. פלא. מה עם הרמב״ם? זה חמור כמו יסודו רייטה. עם כל הכבוד. לבי ישמעאל הכהן, בעל זרע המת, לגרון רבי חזקיהו זה בעל שדה חמד, כל הכבוד, דברים לא מסתברים. למה לשנות את הפשט? הפשט לא יפשט. יש לנו תשובת הרמב״ם שכותב, אולי החזוניש, רוח קודשו ראה את הזרע המת ואת המפסקים האלו, שדה חמד, לא יודע אם הוא היה מעלה עם הספרים האלו. אז זה על זה סייעתה לדברי החזוניש, שהוא אומר דה רבנן, אבל שורה התחתונה, הר המחילה, זה לא כך. אלא דין שברכה שאינה צריכה לדעת הרמב״ם, לדעת השוחרן ערוך שהעתיק דברי הרמב״ם, זה איסור דאורייתא. ככה פוסקים הרבה פוסקים ספרדים. הגאון האחידה, גדולי הפוסקים שלנו. כמה מקומות הוא כותב, לדידן ברכה שאינה צריכה איסור דאורייתא. הגאון אבי יהודה עייש, בן דורו של מרן האחידה, גם כותב ככה. בספר רב ברכות של רבנו יוסף חיים, ספר נפלא, ממש שממלא לומדש, שימדו את זה בישיבות, תראו איזה תעלוג בספר הזה. פעמים הוא חוזר, הוא כותב, ואחר שאינה צריכה, איסור דאורייתא לדידן. ‫וזה המסקנה. תזכרו, המסקנה, כמו דעת הגאונים, כמו הרמב"ם, כמו השולחן ערוך, אחידה ועוד, שבאחר שאינה צריכה, זה איסור דאורייתא. ‫שנזיים סוברים כמו התוספות. בדרך כלל אשכנזים הולכים כמו התוספות והראש, הולכים אחריהם. ושניהם סוברים, ‫מאחר שאינה צריכה, ‫זה דרבנן. יש לנו גמרא בברכות, ‫ספק קרא קר ספק אמר אמת ויציב, ספק אמר אמת ויציב, אמת ואהבת עולם, אמר או לא אמר, חוזר וקורא, חוזר ומברך, קורא קריאת שמע וחוזר ומברך, צור אור בור לחושך, אמת עולם, צפות יקשו, מישהו מקריאת שמע דאורייתא, ספק קרה, אמת לא קרה, אני יכול להבין, תחזור לקרוא מספק, ספק דאורייתא, לא חומרה, אהבת עולם, אמת ויציב, גאה לישראל ודרבנן, והספק דרבנן לכולם, אדם מספק עם בערך יוצר אור קצת למובן, איך אדם מסופק אם יצר לא או לא ברך או לא ברך? מה, לא ברך? מה, לא כיוון? לא אבל חלמן כנראה מסופק אם ברך או לא ברך. אתה אומר חוזר לברך, למה? זה ספק דרבנן, לכולה. ככה uh... מבקשים התוספות, בראשונה למדגימה, מבקשים את הגושה הזה. אומרים <רימה> התוספות, על כוחך שאיסור ברכה <רחש> שאינה צריכה זה דרבנן. כי אם זה היה דאורייתא באמת זה פלא. איך הוא חוזר לברך אהבת עולם ומציב ונכון. ספק דאורייתא לחומרה, בכלל שאינה צריכה דאורייתא. על כוחה של סדר רבנן, במקום ספק לא האמינו דבריהם. ספק שזה דבר שצמוד לדאורייתא. יש רשב"א, ובא בית יוסף, אז רשב"א בתשובה בבית יוסף בסימן נ"ט, וגם בסוף סימן תפ"ט, בכל ספירת העומר. הרשב"א כותב, כל דבר שנתקן על דבר דאורייתא, יש לו דין כמו דאורייתא. למרות שהברכה היא דרבנן, אין לנו ברכות דאורייתא, דור... חוץ מבקעת המזון, אין ברכות דאורייתא, ברכה היא דרבנן. אם תקנו את זה על דבר דאורייתא, יש לה כמו דאורייתא. ברכות קריאת שמע, תיקנו את זה על קריאת שמע, עבד עולם, מציב ונכון, זה נאמר על... על... על קריאת שמע, יש לה כמו דאורייתא. ולכן חוזר לברך, אם ספק ירה, ספק לא קרה. אבל היה בכלל שאינה צריכה דאורייתא, איך ככה חכמים? יכולים דבר מהתורה, ספק דורייטה. על לקוחך שמחש אינה צריכה זה דרבנן. זו ראיה של התוספות שהם סוברים, בחר שאינה צריכה דרבנן. הרמה, המשנה ברורה, רוב רבני האשכנזים הולכים בדרך הזו, שבחר שאינה צריכה זה יסוד דרבנן. מה דווקא מינה? אדם אכל בשר, כמובן בשר חלק, לא בשר כשר, בשר כשר לנו הספרדים זה בעייתי, ספק טרף המשר כשר. כולם צריכים לדעת את זה, שבאה להם בתים שלא בקיאים בדברים האלו, מסורתיים, אבל מקפידים על כשרות, להסביר להם. כאשר זה טוב לאשכנזים, ‫זה דעת הרמה, אנחנו צריכים מסר חלק. ויש לנו שתי תורות, תורה לספרדים, תורה לאשכנזים, זה הרב שלנו, הבית יוסף, זה הרב שלהם, עד שיבוא משיח צדקנו, כל אחד הולך בדרך של הרב שלו. ‫זה זמני. ‫עומד לבוא ומשיח צדקנו, ‫יתקיים בנו ויעשו כולם בגודרה אחת, כולם כמו דעת מרן. אבל בינתיים... בינתיים אנחנו הספרדים עושים כמו דעת מרן, והאשכנזים עושים כמו דעת הרמה, ככה יש לנו דין. אדם אכל בשר, כמו שאמרתי חלק, בשיטת הבית יוסף. בית יוסף יש לו כל מיני חומרות, מעבירים את היד, אם רואים חוטים, אז זה ריר, מי שיוצא מהרעייה, כבר אז פוסלים. יש כאלו שאומרים לא, אם יש רק ריר, תוציא את הרעייה תראה. אם אין שם ממש פצע, אז אולי זה בסדר, אולי זה כשר, זה חלק אולי. או יש כאלה שרואים שהאבין של הפצח מתחיל, מתחיל שם הפצח, אז הם מועכים, ‫או משחקים ביד שלהם, מוכחים, ‫או את הריאה, בסדר? זה כמו שסתמו את הפאנצ'ר, לא, לא יוצא האוויר. ואז מכשירים את זה. דעת מרן, יש כל מיני חומרות בבשר ‫שאינן של חלק. צריך אדם שיאכל חלק בשיטת הבית יוסף, צריך לשים לב לדבר הזה. טוב, אדם אכל בשר, אחרי שהוא אכל, יש לו חברותה. אמר לי הרב מוצפי, שיהיה בריא, כל שבת ‫שיהיה בר לבד הוא יכול להירדם. יש לה חברותה. מה הם לומדים חברותה? עבר שנים, כך הוא אמר לי. לומדים ביביע עומר, על הסדר לומדים. אבל כדי שלא יירדם, מה עושים? או כוס קפה, מי שלא רגיל קפה, מרן בעולם לא שתה כוס קפה, או היה מפרסים, רק, רק תה שתה. אבל מי שיגיש עייפות, מה יעשה? ייקח שוקולד, זה מעורר. יש בזה קפאין בשוקולד, זה מעורר את, מעורר את האדם. אז הוא אכל בשר, יש לו חברותה, שוהים לומדים, בא לעייפות, לו לוקח שוקולד. אמרתי לכם כמה פעמים יש יורים, שמורה נהיה לה במגירה שוקולד, והאימא עליה השלום, אתה מחפשת אחרי השוקולד, היא לוקחת לו את זה. למה? כיוון שהוא יש לו סוכר, אבל הוא גבוה, היא חסה עליו, שלא יהיו שניים. מה הרב עשה? חיבה את זה בספרים, שם את זה ואני אקריא לך לספר. איפה היא תמצא איזה ספר? עשרים אלף ספרים. היה לוקח את זה בשביל להתעורר, לא בשביל תענוג, בשביל להביא את העולם הזה, בשביל להתעורר. הוא לקח שוקולד, אחרי שעה, שהכל נהיה בדברו. צעק לו מישהו, אה, זה חלבי. חלבי, אכלת בשר לפני שעה, פחות משעה. מה, אני אוכל עכשיו חלב? מה יעשה האדם הזה? אם הוא יאכל את השוקולד הזה, הוא אוכל עכשיו מאכלי חלב, תוך שש שעות לבשר. נכד הוא יכול. הופעי איסור. מה יגיד, לא יאכל? בירך. ברוך אתה ה' יקבל חלב, מה שם השם, ואחרי שאינה צריכה. או בתענית, שבו היה לנו תענית עשרה מטבת. אדם לא סנף לזה תענית, היה מאוד חם לו. אני הייתי מוציא אותה בשבעה עשרה בתרבות, תשעה באב, לקח כוס מים, שהכל נהיה בדברו. בא לי לשתות, אה, תשעה באב, שבעה עשרה בתרבות. מייד נזכר, מה יעשה? מי שלא לומד הלכות, לומד רק דף יומי, מסתבך, מה אני אעשה? יראו את הספרייה לחפש את אקוט יוסף, זה הפסק עד שימצא את אקוט יוסף, עד שזה... צריך להיות דקי טוב בהלכה. באותו שנייה להכריע בעצמו, מה אני אמור לעשות? אבל ישב כותב, כל שנה מפרסמים את זה אצלהם. חוזרים על זה, שיגיד ברוך שאין כבר מלאכותו לא נווה ולא יטעם. גם לגבי שוקולד, גם לגבי תענית, יש כמה דוגמאות, אני לא אעריך הרבה, אבל בעיקר, דברים האלו, הוא אומר שלא יטעם. יגיד ברוך שאין כבר מלאכותו לא נווה קודם כל התוספות כותבים שזה מוריד מחומרת איסור של ברכה למטלה. זה לא מתקן לגמרי, זה לא טיפקס. עשיתי איסור, ברכה למטלה, בא טיפקס, מעביר, אין פה איסור. זה לא ככה. האיסור קיים. רק פחות חמור, היה איסור של 100%, היה 92%, אחוז. ירד החומר של האיסור, וזה עדיין עושה איסור. אבל הוא סובר, הרב אלישיב, שמחש שאינה צריכה דרבנן, רבנן, כמו הראש, כמו התוספות, כמו רבני אשכנזים, כמו משנה ברורה, זה דרבנן? אז שניהם דרבנן. רבנן, שאינה צריכה דרבנן, רבנן, לכל חלב אחרי מסר זה דרבנן, ולכן הוא פסק כמה שפסק. יוצא מזה, שלנו הספרדים ‫שולחים אחרי הגאונים, ‫הרמב"ם והשולחן ערוך, ‫שברכה שאינה צריכה, זה דאורייתא. ברגע שברכתי על דבר כזה, אם אני לא אטעם, אני אעבור על דאורייתא. אז יש לו ברירה, או לעבור על דרבנן, לטעום מעט מהשוקולד, ‫שיעבור על יסוד רבנן, זה זה דרבנן, זה לא דאורייתא. לא תבשל גידי וחלב אמו, אומרת הגמרא בחולין ק"ח, דרך בישול אסרת תורה. בישלתי בשר וחלב ביחד, זה התורה האוסרת. מה שאוסרים שש שעות, דרך אגב, הרי"ף, הראש והרמב"ם ורוב הראשונים סוברים שהם צריכים לחכות שש שעות בין בשר לחלב. תוספות, הבה"ג, יש דעות שאומרים ספנות שולחן מועיל, יש אומרים שעה, רפי חדש אומר ארבע שעות, יש מחלקים בין חורף לקיץ, כל מיני דעות שיש. האשכנזים, כולם עושים כמו דעת מרן, גם האשכנזים קיבלו רעות מרן כאשר הרמב"ם לא חלק. רוב האשכנזים מחכים שש שעות לבשר לחלם. אבל יש שעושים כמו הגאון לוינה, בעיקר היקס, אלו שנולדו באזור גרמניה, שמה, אז הם עושים שעה, מחכים. אני זוכר בישיבה, כשאני ‫שנאמנתי בישיבה, היו מחכים מפתיעים אותנו. אכלנו ארוחה מוסרית בצהריים, ‫הייתי רואה אותם אחר כך בסדר בית, ‫תחילת סדר ב', שלוש וחצי, ארבע, ‫הולכים לבן ואכלנו אחל, בשר. אני אקס, אני מוצאים מגרמניה, גרמנים מקהילים הדבר הזה, ומאכלים אחרי שעה. טוב זה מיעוט, זה לא כל האשכנזים. רוב האשכנזים עושים כמו דעת השחן ערוך, כמו דעת הריף הראש והרמב"ם, כמו עמודי רואה. אשך כותב, אשך היה אשכנזי, נפטר בגיל 41, אשך, שפתי כהן. אשך כותב, כל מי שיש לו ריח של תורה, צריך לחכות שיש לו ובשר לחלב. נו, לא מי יכול להגיד, אני אין לי ריח של תורה. אתה לא אין לך רח של תורה? אפילו בעל הבית, שהוא בא, יושב, לומד תורה בבוקר, בערב, יש לו ריח של תורה, אז איך הוא יקל פחות מזה? לכן גם אשכנזים צריכים לשמוע על שולחן ערוך, לחכות שש שעות. מי שנהג לקל מאבותיו, מחכים שעה רק, בסדר, יש לו מה לסמוך, ודאי, אבל למעשה רובם מחכים שש שעות. אבל זה דרבנן, זה לא דאורייתא. או מטעם בשר בין השיניים, מחכים שעבור שש שעות, שהכל מה שפתוח בשיניים יהיה פרש בעלמא, או מטעם שטבע הבשר למשוך טעם בחך או במיריים, יש שני פירושים וזה בראש. יש שני טעמים, אבל זה דרבנן, זה לא דאורייתא. אז הוא פה עכשיו להסתבך, ‫בריחר שוקולד חלבי תוך שש שעות. ‫אם הוא יטעם, הוא יעבור על דרבנן. ‫לכל עלמא יעבור על דרבנן. ‫אם הוא לא יטעם, הוא יעבור לפי דעת, דעת השולחן ערוך דידן, הוא אומר על דאורייתא. ‫לא, מה עדיף? ‫שיעבור על דרבנן, ‫יעבור על דאורייתא. ‫אמרו, תעבור עד רבנן, ‫אל תעבור. כבר הסתבכת כבר, אתה בירכת, זה לא לא התחילה, תעבור עד רבנן. ‫אלא רק כבר בירך כבר, ‫טעה, מתברך, בטעות. ‫כיוון שכבר זה בדאמן, יעבור עד רבנן ולא יעבור עד אורייתא. ‫אותה שאלה, איך יכולים לשאול, מה הדין, אדם שבירך על שוקולד, צועקים לו, זה אבקת חלב, זה חלב דוחי. מה יעשה? הוא נהג להחמיר. ‫הוא אף פעם לא אוכל, ‫מביא לתוך כמו שמרן, מרן זצן, מעולם לא אכל אבקת חלב דוכרי, זאת אומרת שוקולד חלבי. הייתי עם מרן לפני אולי 35 שנה במלון בבורו פארק, זה בניו יורק, כן? בבורו פארק, ובאנו למלון, מלון עם הכשר, הכשר של אור יו. אור יו, עכשיו מה שביררתי, כל המוצרים החלביים שלהם, הכל זה אבקת חלב דוכרי. היה אצלי יושב ראש שלהם, הוא אמרתי לו, למה אתה עושה ככה? ‫כל מוצרי החלב שלך, ‫כל זה חלב נוחי? ‫אמרו, כן. ‫אז הוא, למה? יש אנשים שרוצים להחמיר. ‫יש פסקים שמחמירים הדבר. ‫אז תעשה, תכתוב, חלב ישראל, חלב עקו"ם, תכתוב. ‫בוא, כולם יודעים שזה חלב עקו"ם. ‫באמריקה יודעים, פה לא יודעים. ‫שידעו, תגיד להם, עידו, ‫אז איך אתה סומך? ‫סומכים על הרב משה פיינלשטיין. ‫הוא היה מר דיאטרא ‫בבילוני ההלכה באמריקה. ‫אמריקה עד היום, אני לא יודע, ‫תתקנו אותי אם לא יודע אם הצמיחה אמריקה ‫זה גדול בתורה כמו גדולים שלנו, כמו הרבי נשיב, כמו ברן? לא יודע. יש שם הרבה עולם וזה, קשה להצמיח שם. גם הרב פנינשטיין, הרב פנינשטיין הגיע מרוסיה. הרב קמינצקי, הרב קוטלר, הם לא, לא גדלו באמריקה. ‫אחר כך באו לאמריקה. צריך לברך, יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שהיום, ברוך השם, צעירים שכבר נהיו גדולים, אבל צריך הרבה הרבה השתדלות. יש שם הרבה כך הרבה עולם וזה, ‫צריך הרבה מעידים עליו שהוא גמר את הש"ס 400 פעם, אתם מבינים מה זה? 2700 דף, כמה עמודים זה? דף, לא עמוד, כמה עמודים זה? תעשו חשבון, ללמוד את כל הש"ס 400 פעם, זה מדהים איזה גאון הוא היה, הוא כותב הרבה סברות, יש לו סברות תלמודיות, כל סברה שהוא כותב היא סברה של הרב פיילנשטיין, והוא כתב להתיר כתב את החלב נוכרי, אבקת חלב, אפילו חלב, כל שכן אבקת חלב שכותב להתיר ‫אמרו לי, הכשר של אה יו, ‫מה אתה רוצים איתנו? אנחנו אמריקאים. ‫אמריקאים עושים ‫לרבי המנשי פיינשטיין. ‫אז אני מודה על זה, ‫שהציבור צריך לדעת, ‫כל מוצרי חלב, כל הממתקים שכתוב שזה חלבי, ‫כולם זה אבקת חלב שנוכחי ‫אצל הכשר של אור יו, ‫לא כל ההכשרים. ‫הכשר של אור יו, ככה הם עושים. ‫טוב, אדם שבירך על שוקולד כזה, ‫אומרים לו, ‫אחרתי לספר על המלון בבורופק, נכון? ‫הגענו למלון, ראיתי על הכרית, ‫שוק כל אחד קיבל שוקולד. ‫אני לקחתי את השוקולד ‫וראיתי הכשר שלא ראו. ולא רק זה, שם היה כתוב כמה מילים בעברית, ‫הכשר של איזה בית דין שם, ‫שם כתוב חלב נוכרי. באתי למרן, אמרתי, ‫למה, זה חלב נוכרי? הוא לקח את השוקולד, ‫שם את זה בכיס. גם את שני הוא לקח. לקח שם את זה בכיס. ‫אמרתי לו, למה, מה זה? ‫זה חלב נוכרי. וזה בשביל הנכדים הקטנים, אני אבוא לישראל, יש לי נכדים בגיל שתיים, גיל שלוש, גיל ארבע, קטנים, קטני קטנים, זה בשבילם אני לוקח את זה. הוא מעולם לא אכל אבקת חלב דוחי. למרות שהוא פיפה בנושא הזה, אפילו אחי, אף פעם הוא לא אכל את זה. אדם נוהג להחמיר, לא אכל אבקת חלב דוחי. פתאום בטעות ברך, על השוקולד, אבקת חלב, מה יעשה, יטעם או לא יטעם? מי שלא יודע הלכות, הוא, זה חלב דוחי, חלב דוחי, ברוך שבוע עבודו לא ועין. ‫לנו זה לא עוזר, ‫לספרדים, ברוך שבוע לבית. ‫זה רק מוריץ לא את זה, ‫אבל זה לא מתקן לגמרי. ‫זה ברחה שנת צריכה, זה דאורייתא. ‫ואם הוא יבחן את זה, ‫איזה איסור יעבור? ‫חלב שחלבו גוי, איזה איסור יעבור? ‫יעבור סוד רבנן? נו, לא מה עדיף? ‫שיעבור עד דרבנן ‫או יעבור עד דאורייתא? ‫תעבור לך דרבנן ‫או לא תעבור עד דאורייתא. ‫מה תגידו לי? ‫בכלל זה איסור חפצה. ‫זה לא כמו עשרה בט שרו חפצו, הדבר עצמו, יש פה חלב נוחי, הדבר עצמו אסור. אולי תחכו לי בדבר הזה? אבל האמת, פה אנחנו מצרפים שיש הרבה פוסקים שאומרים שאבקת חלב נוחי מותר. אני לא אומר את המסקנה עכשיו, לא מתחילים עכשיו במסקנה, אני אומר עכשיו את הדעות. יש לנו גמרא במכורות, במור... בדף עמוד ב', בית. שם כתוב חלב של בהמה טמאה או של בהמה דחיפה אסור מאכילה. היוצא מן הטמא טמא. איפה הגמרא למדה את זה? כתוב בתורה פעמיים, בפרשת ראה ופרשת שמיני. את הגמל, את אלו לא תאכלו. התורה מונה את הגמל. פעמיים זה כתוב. בראה וגם בשמיני. למה צריך פעמיים? הגמרא למדה מכאן, אחד לאיסור עצמו, שהגמל אסור לאכול, ואחד, מה שיוצא מה, מהחלב. החלב, הנקבה שלו זה הנקה, באלף, הנקה. הנקה, אז היא מביאה חלב, יש לה חלב. היוצא מן הטמא, טמא. נו, אנחנו לוקחים חלב של פרה, לכאורה זה עבר מן החי. הפרה חיה, והוא חולב את, את הבהמה הזו של חלב, איך אנחנו מתירים לשתות חלב של בהמה, איך אנחנו מתירים? עבר מן החי. זה הגמרא בבחורות, מדף ו' עמוד ב'. שם הגמרא אומרת, כתוב, ארץ זבת חלב ודבש. אם חלב היה אסור באכילה, התורה משתבחה בדבר הזה, שארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש? מה זה זבת חלב? חלב אסור באכילה. עבר מן החי, אלא ודאי שהתורה התירה את זה. התורה אמרה, יוצא מן הטמא טמא. דווקא מן הטמא זה אסור. יוצא מן הטהור, טהור. ולכן כמו שהמפרה היא טהור, הולכים אחרי הרוב. אם היא טרפה, הפרה היא נכינה מחלב שלה אסור. אבל הולכים לאחריה הרוב, לא חשבים על המיעוט. רוב הפרות הן לא טרפות. ולכן, החלב שלהם זה מותר. גמרא הביאה עוד פסוק, בשעיה. כמה כתוב, לכו שברו בלא כסף ובלא מחיר יין וחלב. לכו תיקחו בלי מחיר יין וחלב. אם באמת זה אסור, איך הפסוק ככה אומר, בשעיה? ל... יין וחלב. אז זה אסור. אז רואים מכאן גם כן, שחלב זה מותר. בגמרא מסופר, במסכת כתובות, הבא בבר חנה, אומר לדידי חזי לי, קיום הפסוק הזה. ראיתי איזה, היה תמרים, עוטף בהם דבש, והפרות היו רועים, שם היה דשא. זה זיבול חזק מאוד של החלב, של הדבש. אז כל העשבים יוצאים עשבים עבים, עשבים טובים. היו רועים שם הפרות, ואוכלים את העשבים. היה להם חלב טוב, היה נשפך חלב, היה הרבה חלב. וראיתי ארבעה מילים, זה ארבע קילומטר, כמו איזה נהר כזה שזבת חלב ודבש. רואה את הדבש שנפל מהדברים, וחלב שיוצא מהעיזים, מהפרות, יוצא חלב, ארבעה מילים, רק כותב במחנה. התורה משתבחת בזה, ארץ ישראל זבת חלב ודבש. אם זה היה אסור באכילה, התורה תשתבח, הדבר היה אסור באכילה. חלק כן, מהר אומרת שחלב של בהמה זה מותר, אבל החלב של בהמה טבעה, או של חזירה, או של נתון, לנקבה של החמור או של ההנקה, כל אלו אסור. היוצא מן הטמא, טמא. הגמרא דנה איך מותר דבש של דבורים. דבורים אסורים בהכילה. איך אנחנו אוכלים דבש של דבורים? אלא זה רק בתוך הפה שלה. זה לא בתוך המעיים שלה. היא לוקחת את הדבש מהפרחים ובתוך הפה שלה יש לה מעבידה כזו, שזה הופך את זה לדבש, אמרו מעשיך השם, וזה מהפה שלה, אבל זה לא יוצא מתוך המעיים שלה. ולכן זה מותר דבש של דבורים. אבל כל דבר שרוצים מן הטמא, טמא. יש לנו גמרא עבודה זרה בדף לדי, הגמרא אומרת שם, חלב שחלבו גוי, בהמה טהורה, ואין ישראל רוער אסור. למה? מי שלמה חלב של הנקה, של הטון, אני יכול להבין, של סוסה וכדומה, בעצם אומרת טמא טמא, הגוי הזה חלב מבהמה טהורה, מעיזים, מפרות, חלב, אפילו הכי אסור. הגמרא הסבירה שמה, בעבודה זרה, חשינן, שמא יערב בזה חלב של חזירה או של נתון, או הכלים לא נקיים, אתמול הוא חלב את החזירה, את האתון, יש שם צוחי חלב, ואחר כך הוא חלב את הפרה, ואז זה בא חלב של הפרה, תערובת. לכן, חלב שחלבו גוי ואין ישראל רועהו, אסור מאכילה. צריך שישראל תפקח עליו. קודם כל, בהתחלה לראות שהכלים נקיים, זה דבר ראשון. בודק הישראל, המשגיח קשור, בודק רואה שהכלים נקיים, אין בהם, אתה צוחק עליו של אתמול, ואחר כך, שיהיה נכנס ויוצא, שיפחד, בירתת, או יושב בשער, לא מועיל למצלמות, יש שרוצים למצוא פתרון, יעשו לו מצלמות, אם הגוי חולב, יש שם הרבה פועלים גויים שעובדים, הגוי חולב, יפחד שיראו אותו במצלמה יש שם פטנטים היום, הולכים לעשות כל מיני דברים, טכנאי שהוא מומחה, עושה כל מיני דברים, במצלמה לא רואים כלום, תשתש את זה, מחבר את השליות או את הדקות, מחבר, יש להם פטנטים, לא צריכים על זה, זה רק לרפחא דמילתא, זה יותר טוב שיהיה עם מצלמה, אבל זה לא צריכים על זה לבד, צריך שיהיה משגיח שהוא יכנס ויוצא, או יעמוד בשער, שהוא ממנו, מירטט, ואז יהיה מותר, זה כמו שאדם, גוי שחלה במד ישראל רואהו, שזה מותר. כל האיסור הוא חלב, חלבו גוי ואין ישראל לא רועהו, כאן אני אוסר את זה. איזה טעם? שמא יערב בזה חלב טמא. יש לחקור. האם האיסור הזה, זה בגמרא, האם זה איסור כמו כל איסורי חכמים? תקנה. או זה גזרה. שמא יערב חלב טמא. מה מקבל בחקירה? אלף פעם אמרתי לכם. כל חקירה שאין בה נפקא מינה להלכה היא לא חקירה, זה שלויות, כן? זה יש לה נפקא מינה. מה נפקא מינה? מהי הדין? מקום שאין בעיר לא חזירה ולא סוסה ולא אתון, אין, אין דבר במטמיה שמה. יש רק פרות, יש איזה מושב מסוים, יש שם רק פרות, לא כלבים, לא שום דבר. דברים שאפשר לקחת מהם את החלב, אין, שום דבר. מה הדין בזה? אם זה איסור גזירה, גזירה שייכת במקום שאני יודע שיש חשש שמא יעבב חלב של חזירה, של אתון. יכול להיות שזה כמו תקנת חכמים. מטל הטעם, לא מטל הדין. נניח שאין בעיר הזו אין סוסה ואין שום דבר. מטל הטעם, לא מטל הדין, זה כמו תקנת חכמים. תראו דוגמה לכך. חזרת הש"ץ. אנחנו עושים חזרה היום, למרות שכולם בקיאים להתפלל. מי רוצה את הבא בחזרת הש"ץ? <כי>, רובם ככולם פעמים לבד, יודעים עברית, יודעים לקרוא, הכל בסדר גמור. אפילו להכין <אחית> תקנה במקומה לא זזה. ככה תקנו חכמים, גם היום יש את החזרת השץ. אסור לקחת תרופות בשבת. שמא יעשה שחיקת סמלים, שמא יעשה תרופה בבית שהוא יקח סמלים, יעשה, יכתוש אותם, יעבור על יסור. מי עושה דבר כזה היום? מישהו לקח יום סמלים ועושה תרופה? יש בית מרקחת, הכל קונים אקמול, קונים הכל מוכן. היום לכאורה נשאר את הגזרה הזו. מטל הטעם, לא מטל הדין, כך כותב הרדב"ז. זאת אומרת, תקנה במקומה לא זזה. ברכה מעין שבע. כל זה נתקן בפני העם שבשדות, היה בתי כנסיות מחוץ לעיר. מפחדים שהם יגיעו להתפלל מהר, אנשים יפחדו יבואו נטי סכנה. תקנו ברכה מעין שבע. הימים את הדבר הזה. כל בתי כנסיות שלנו זה בתוך העיר. אפילו החטא אומר, תקנה במקומה לא זזה. עד היום יש ברכה מעין שבע. אסור לעשות מלאכה בערב פסח. למה אסור? בגלל הקורבן. יש לנו קבל היום? אין קבל היום. אז למה זה אסור? ‫תקנה במקומה לא זזה. ‫אחי אמרו שעשו? אז זה אסור. אסור לרקד ולטפח בשבת ביום טוב. כפיים בשבת, ‫אסור לרקוד בשבת. ‫גזרה שמה יעשה כלי שיר, ‫שמה יתקן כלי שיר. היום אף אחד לא בקיא בזה. ‫מי היום מתקן כלי שיר? היום ישים מודיעים, ‫יש כאלה טפ, ‫מדיגים את הטפ, ‫הטפ הזה משמיע שירים, או שרים על שולחן בשבת ועושים כפיים. רק זה... ‫התקנה במקומה לא זזה. ‫דבר שאסור, זה אסור. ‫ודרך אגב, בישיבות, ‫לא יודע אם זה היום, זמננו, ‫היו נוהגים שבחור, שבחור עושה וורט, ‫זאת אומרת, תנאים, עושה תנאים. ‫מרן היה כותב תמיד ‫שהיו עושים תנאים, ‫הוא היה כותב את התנאים. ‫אפילו משפחות טובות, ‫אתה מדי חכמים, מה אתה חושד בהם? ‫הוא התחייב דירה, ‫ובמנה שהוא ייתן דירה, ‫מה אתה חושד בו? ‫לא תכתוב, תכתוב. ‫הרב <תקנה> היה כותב את זה, ‫הוא עושה קניין עם הקלה, ‫קורא לה עם החתן, לקח מטפחת, עושה להם קניין על התנאים. חסידי גור גם ככה עושים חסידי גור. האדמו"ר שלהם, הבית ישראל עליו השלום, היה מקפיד מאוד בדבר הזה. לעשות קניינים, צלחת, לא נורא, ישברו או לא ישברו, אבל הקניינים היו עושים קניין, ממש במטפחת. אדם שמתחייב דברים מסוימים, צריך שתהיה התחייבות גמורה, שיעשה קניין. באים, עושים וורט, באים בליל שבת, עושים ריקודים לחתן. רוקדים לו ומקפצים. רוקדים, מקבצים. כשאני למדתי בישיבות, היו רוקדים בחורים בחברון, והיהודים לא כל טוב. היו רוקדים, וקוראים לי, בכבוד, ואולי אני מתבייש. אסור. לנו הספרדים אסור. הרמה מתיר, לפי התוספות. אבל לפי המרן פוסק שחנוך שאסור. איפה אסור? פעם ראשונה שאני אומר שזה אסור. חורים צעירים, איפה יודעים מה הייתי עולה לחקר בית המדרש, פיתח להם את השחנוך, מראה להם. אסור לרקד ולטפח בשבת. ואתם מרקדים. היה... תמיד חכם, צדיק אחד, רבי אליעזר בריזל, הוא היה גר פה, ליד גאולה היה גר. עליתי פגש אותו, היה מפסים, ברנח, היה מעריך את הרב מאוד, הוא כתב פעם מכתב לרב, והדפיס את זה בספר כרכים המוקפים חומה. יש לו ספר כזה. הוא הביא מכתב לרב, והרב עונה לו בספר הזה. למה אתה מחמיר בריקוד בשבת? קיבלנו רואות מרן, עונה לו הרב. מרן אומר שאסור. ‫הוא אומר, אבל הזה, היום לא עושים כלי שיר, התחיל להגיד, זה לא, לא מציא אותי היום. ‫עודנו להר"ב, תקנה במקומה לא זזה. ‫הוא התעקש, הרב הצדיק הזה התעקש, ‫הגיעו לפשרה. שאם הולכים הולכים, הולכים ובאים בריקוד, זה הרב הסכים איתו, זה, זה אני מתיר לך. ‫אם עושים אורה, מקבצים, או קודצ'קה, ‫מקבצים, זה הרב לא הסכים איתו. זה אסור בשבת. לכן, מי שרוצה לסמוך להקל... דריקות, לא נראים לו עם כל החברים שלו בישיבה, כולם מקפצים או לא, אז הוא ילך איתם, ילך, לא יקפוץ, כשנוגדים עוגדים אורה, ימשוך את היד שלו, זה כבר מקפצים, זה עשו, זה תקנה במקומה לא זזה. למרות שהיום לא שייך הדבר הזה, אפילו אחי, רבותינו נסכו לטפח, שעושים כפיים בשבת, אז יעשו פעם ככה ופעם ככה, יעשו את זה בשינוי, עושים ככה, זה מותר, חוץ משמחת תורה, שבשעת ההקפות באותו שעה מותר לעשות כפיים, מה שיעשה, לא אחר כך שהוא אוכל בבית שלו, זה לא. מה שהתירו, תנו לכבוד התורה, התירו. עליו יכול לטפח, יכול לרקד, התירו לכבוד התורה. עליו אחי, צריך לעשות שינוי, פעם ככה ופעם ככה. כל זה אני מסביר שתקנה במקומה לא זזה. וכן עניין נטילת ידיים. מי שאוכל כזית לחם, נטיל ידיים, כולם עדים. פחות מכזית, מהדין, לא צריך לטול ידיים. חסידות, בסדר גמור. לא נותנים ידיים בחסידות, כמובן בלי ברכה. אוכל כזית, חייב איתו ידיים. אבל שוב, בלי ברכה. כשהוא אוכל כבצה, 54 גרם לחם, נותן ידיים, מברך. אחד הטעמים העיקריים של תד ידיים, מובא בפרק שמיני, מסכת חולין, ושוב, צרך תרומה. איפה יש את זה היום, שהכהן ייתן תרומה לחול... שלא בטהרה? יש היום תרומה, אוכלים תרומה בטהרה, לא בטהרה, איפה יש דבר כזה היום? תגיד, גמרנו, היום במיינתנו, לא צריך לתת ידיים. לא, סימן שלם לשולחן ארוך, ‫סימן קנ"ח, פרטי פרטים יש לנו, את, ‫גם קנ"ט, דיני שליטת ידיים. ‫זאת אומרת, תקנה במקומה לא זזה. אפילו שלכאורה הטעם הזה של שכך תרומה לא קיים היום, אפילו לכי צריך אותו לידיים. יש עוד טעם אחר, ‫והתקדישתיה בית וייתם קדושי. ‫קדישתיה בינינו מים ראשונים, ‫התקדישתיה מים אחרונים, ‫מטעם הזה צריכים אותו עדיין גם היום. אבל הטעם העיקרי זה שכך תרומה, זה הטעם העיקרי. ‫היום אין את זה היום, ‫ אסור לכבס ביום שישי, תקנת עזרא הסופר. אדם יהיה פנוי להכין צורכי שבת. אם מכבס, לא יכול להספיק להכין חמין לצורכי שבת, חמין עונג בשבת, לדעת רוב הראשונים זה דאורייתא עונג שבת. אסור לכבס. היום בימינו עושים במכונת כביסה. לא כמו שפעם, קחים פיילה ומאמנים אותה מים, כל מיני חברי ניקוי, קופפים וסוחטים. היום לא ככה, היום בתוך המכונה ‫מה דין היום בין בנו? ‫יש אומרים שגם זה אסור היום. למה? תקנה במקומה לא זזה. ‫עזרה הסופר תיקן, לא מחצי ביום שישי, ‫אגב, תקנה במקומה לא זזה. ‫של הזמן, שיהיה עסוק, ‫יהיה עסוק בבישולים, ‫להכין עונג שבת ולא בדברים אחרים. ‫זה דוגמאות שבאתי לכם. כמה דוגמאות? שכל דבר שנאסר במניין, אין מניין אחר יכול לבטלו, אלא גדול ממנו בעכבה במניין. דבר שנאסר במניין, חכמים תקנו בתלמוד, אתה לא יכול לשנות את הדבר הזה. יש לחקור, איסור של שח... חלב של חלב רגוי, זה בכלל זה? זה אחת הדוגמאות שאמרתי עכשיו? בואו נוסיף עוד דוגמא אחת, אמרתי לכם שבעה דוגמאות, נכון? אם עקפתם אחריי, שבעה דוגמאות, הנה עוד דוגמא נגיד, חלב של חלב רגוי, תקנה במקומה לא זזה. יכול להיות שלא, זה לא תקנה, זו הייתה גזירה, היה מצוי אז הרבה מאוד, מגוררים בכפרים, מושבים, היה מצוי מאוד תערובת של חזירה, חלב של חזירה יחד לחלב של פרה, לכן כאילו. אבל אם בצד, אם יצאו המצב ‫שאין אין, אין, אין דבר כזה לערב, ‫הנה חלק מזה, לא יעשו. ‫ונראה שבחקירה הזו חולקים הראשונים, וגם השולחן ערוך. ‫תשמעו טוב, יש שו"ת התשב"ץ, זה סוף הראשונים, הוא נחשב לראשון. הוא כותב בחלק דלת סימן לבית ג'; ‫הוא כותב, העידנה איך שאין בהמה טמיהה בעיר, ‫הוא יודע שבמושב הזה, בעיר הזו, אין חזירה, אין נתון, אין הנקה. אין בהמת מאה, מותר לקחת חלב של חלב או גוי. אבל ישראל לא ראו, הגוי חלב את הדבר הזה, מותר. למה? כי כל האיסור הוא איסור גזירה. שמא יעבב את זה בחזירה ובחלב של אתון. פה אין בכלל בעיר הזו, לכן זה מותר. לא רק הוא אומר את זה, יש לנו גם הרשב"ש, שגם הוא נכד של הריב"ש, כן, הוא סובר ככה גם, שזה איסור גזרה. וכן, כל שאני יודע שאין בעיר הזו אתון או חזירה, חלב הזה מותר. גם הרש דורן, בסוף ספר חוט המשולש, גם הוא כותב, רק לסוף הראשונים, גם הוא כותב, של שחלמו גוי, זה אם אין בעדר, אין בעדר, הוא מוסיף יותר, אין בעדר בהמה טמאה, כל העדר הזה, במושב הזה, הכל רק פרות, יש בסמוך, זה השכן שלו שם, יש אתון, יש חזירה, ויש הנקה, לא משנה, בעדר שלו אין, זה בכלל הגזרה, פה, פה אין את הגזרה, כל הגזרה הייתה במקום שיש שם בהמה טמאה, אם אין, זה מותר. הרדב"ז בתשובה הוא ראשון מהאחרונים, יש מחשיבים אותו כמעט כמו ראשון אבל לא להלכה הוא נחשב לאחרון אבל הוא כתבון 550 שנה הרדב"ז גם הוא כותב כך שכל האיסור הזה זה איסור גזירה וכאשר אין בעדר בהימת מאה מותר לקחת חלב שחלבו גוי כך סובל ההלכה למעשה הפרי חדש הוא חולק על מרן לא רק בזה ידוע שפרי חדש חלק הרבה פעמים לשולחן ערוך ולכן רבני אלכסנדריה, רבני מצרים, עשו חרם על הספרים שלו. למה הוא חולק על השולחן ערוך? יש לה כמות שהוא גם חלק על הראשונים. הרוחיים הקדוש כותב באחד ההקדמות שלו, הוא חולק על כמה ראשונים בפירוש על התורה. אז הוא כותב, אני רוצה לה, לה, להזהיר אותך, אל תימד ימד לי לחלוק על הראשונים. אני חולק עליהם בפירוש התורה. שבעים פנים לתורה, עוד פירוש להגיד, עוד משהו, אני מקשה עליהם. אין בזה דווקא מידע להלכה. קיימו לנהל הנחה, אסור לחלוק על ראשונים. הרבי חדש, בחינם מכבודו, חלק מדי פעם על הראשונים. ועשו עליו חרם. יש ספר, גינת ורדים, לפני קרוב לשלוש מאות שנה, הרבי אברהם הלוי, בכלל ג' סימן ג', שאלו אותו במצרים, האם אפשר ללמוד עכשיו את הספרי החדש? זה כבר אחרי פטירתו של הפרי החדש, הוא היה קצת לפניו היה. אפשר ללמוד מזה, או החרם קיים? אמר להם, עקבו כבר חמישים שנה מהחרם, ביובל יצא. כיוון שעבר חמישים שנה, מותר לכם ללמוד פרי חדש. היום, פרי חדש, אחד הפוסקים החשובים שלנו. כולם יודעים מי זה הפרי החדש. אבל הוא כותב להקל בדבר הזה. הוא אומר, אם אין, אין בהמה טמיעה בעדר, במושבים, מקומות כאלו, אדם יבדוק, יראה, אין שם בהמה טמיעה, לא חזירה, לא אתון ולא הנקה, מותר לך חלב של חלב והגוי, מותר. על שפתי כהן, מביא קהן בשם אבהרי. בעט מתה דשא, שוב, זה אחד מהראשונים כמעט. גם הוא כותב, אם אין בעדר בהמה טמאה, החלב הזה, זה מותר. על פי זה כותב הגאון רבי יצחק יעקב וייס, ברשות מלכת יצחק, היה בית דין לידה חרדית, שהיה גברה רבה. מביא מה שכותב, צמח צדק מלובביץ'. הוא כותב בתשובה, אחד מבני העיר, נסע לעיר, איזה כפר, איזה מקום, ליום טוב. השאירו את העבדים שלו והשפחות שלו שהם יחלבו לכלים, מביא להם, השאיר להם כלים ריקים, ככה בשבת ביום טוב חבל על הים, שתיהם יש להם חוץ לארץ, חבל על החלב שלהם, תחלבו את זה. חזר הגיע לזה, מה עם החלב הזה? מי חלב אותם? השפחות שלו, גויות, כולם גויות. שהיו רוצים לחצה כתובה ותשמע עדין וזה, אבל להם מותר, התיר להם את זה. בא מלאכת יצחק ומסביר אותו, למה הוא התיר? כי בעיר שלו לא היה בהמה טמאה, לא היה חזירה, לא היה זה. הוא הביא שם עוד צירופים, יש העניין של מירטת, כי הם עובדים אצלו, שפחות שלו. אם הוא ישמע שהם ירוו בשר טמא, הוא יפטר אותם, יש להם פחד שיפטר אותם. הביא עוד סברה, זה כל זה כותב, מלאכת יצחק. אז הוא סומך על הפלי החדש, על הרדב"ז, התשבט, מסכים שהזכרתי. יש סברה נוספת של האור הקדוש. בפרי תואר, הוא כותב, מותר לקנות חלב מגוי, אם, אפילו אם יש בהמה טמאה בעדר, יש שם חזירה, יש שם מתון, מותר, למה? ממי היום מוכר חלב של חזירה? הוא מדבר על דור שלו, מתי הוא יעלה למעלה, מתי חמישים שלה? לא יודע מה, מה יהיה במצב. בזמנו הוא אומר, לא היו חוטבים מסה של חזירה ומעבים את זה בחלב. למה? כי זה משווה פי עשר, ככה הוא כותב, עשר ידות שווה יותר מאשר חלב באימה. באימה שווה, פרות לא שווה. זה שווה חלב של פרה. חלב של חזירה, חלב של נתון, של הנקה, עולה ביוקר. מי משוגע לבוא לחבב את החלב של החזירה שעולה ביוקר יחד עם חלב של באימה. ולכן הוא התיר, הרוחיים הקדוש, התיר חלב של חלבו גוי, ואין ישראל רואהו, התיר בגלל הסברה הזו, שזה עול הגאון החזוניש, הוא כותב ביורי דעה, אם אין בעיר לא אתון ולא הנקה ולא חזירה ולא סוסה, לא שמרני מעולם לאיסור. מדהים. הוא כותב להקל החזוניש. אם אין בעדר הזה, בעיר, הוא כותב בעיר, לא כותב בעדר, אין בעיר במות כאלו, לא שמענו בעולם, לאסור. הגאון החזוניש, מראה פנים, להקל בדבר. גם ישות זוכרו לאברהם כתב להתיר את זרון הדוד פרדו, שהיה לפני מרן החידה, גם הוא כותב להטיל בזה. יש שוט בשמים ראש, שמיוחס להראש. חבר אותו הבן, הוציאו אותו לאור. הבן, שהרמצביר חיות, שיש לו בש"ס, חידושים שלו. הוא כותב גם כן, שחלב שחלבו גרוב בן ישראל לאהוא, אם החלב של הבהמת מאה יקר יותר, מותר לאכול את זה. לא הסכימו איתו, עם הבשמים ראש. ידוע שהחתם סופר כותב שזה לא כתבי הראש, כמו שהוא כתב בשער, זה כזבי הראש, שקר וכזב. זה זיוף הספר הזה. הוא היה בן של אדם גדול, יש לו אגרות על השס, אבל הוא עצמו התחבר למשכילים, זמנו, כמה שנים היה, 250 שנה, אז היה תנועת ההשכלה, התחבר למשכילים והיו לו כמה דעות משונות. נכון שהיה כתבי הראש, הוא מצא אותם בבוידי והשווה את זה לראש, אבל הוא שינה. שהעתיק את זה לדפוס, הוא כתב כמה דברים מההשקפה שלו, כמו לגבי קוטניות בפסח, כותב איזה מילה כזה יצא מהקראים, או לגבי אדם שמתאבד, מביא עצמו לדעת, כבר קטן דברים נגד דברי אבותינו בגמרא. לכן רצוי נגדו, כל גדולי הדור ראו, ספר הברית, ראש הלוחמים שהיה נגד הספר הזה, אסור לסמוך על הספר הזה. גם כן, מרדכי בנט, בספרו, פרשת מרדכי, כותב הספר הזה, מזייף מתוכו. גם כן הגאון שלמה קלוגר, הגאון החתם סופר, השואל המשים, תורת חסד ונבנין, כל גאוני אשכנזים, חטי עזר מולקאץ', האבא שלו, דרכי תשובה, אבננזר, לא שוב, כולם כותבים חריפות, אנחנו נביא את זה בעין יצחק, רשימה של פוסקים, שאמרו זה ספר הזה מזויף, אבל זה בא להפוקר מהאחידה, הגאון האחידה כותב שהוא נפגש עם האבא שלו ‫שזה הוציאו לה ראש ושמים לי ראש. ‫אמרו לו, אני ראיתי את הכתבים, מה אתם רוצים מהבן שלי? מה אתם רוצים מהבן שלי? זה, זה, זה כתבי הראש באמת. ‫חידר מספר, ראיתי את זה, והוא עושה את זה מראה פנים. היה גאון, רבי יוסף, ידיד הלוי, לפני שמונים שנה, תשעים שנה, היה פה בשכונת הבוחרים. גם הוא מראה פנים לספר הזה, ‫התחשב בזה. הרב ברן, שראה מערכה לקראת מערכה, ראה רבני אשכנזים, כולם חרב וחנית, ‫כלם עצרו נגד, ‫המקי ואיגר, חתם סופר, כל מה שזה מזויף. אחידה, מעליץ יושר על זה. ‫ויוסף את יד הנביא, מעליץ יושר. אז מה יעשה? הוא אמר, מילי מעליתא דעית בי דרשי אילן. ‫יש דברים שמסתברים, תסתמך עליו. דברים מוזרים שהוא כותב. להגיד שזה קטניות, זה בא מהקראים. מה פתאום הקראים? זה כתוב מפורש בראשונים, ‫במורדכי ועוד, חידושי הגאות. כתוב מפורש שזה גזירה, ‫שם יש שם קטניות, שם סליחה, ‫חיטים יש שם. לכן זה אסור. זה משהו ברור, לא צודק, כל דבר מוזר, אל תסתמך עליו, תבדוק כל דבר לגופו, זה הפשעה שברן עשה. כאן הוא כותב דבר, לא דבר פלא, יש את זה, ראינו פרי תואר, ראינו בערים ראשונים, הוא כותב אם אין בהמה טמאה בעיר, או שהחלב של הטמאה הזה יקר יותר, אין בזה איסור חלב חלבו גאוי. אבל תראו, כל מה ששמעתי לכם עכשיו, זה נגד הבית יוסף. בית יוסף מעתיק בשם מרדכי, שכתב בשם רבנו פרץ, מהראשונים. כותב לאדיה, אפילו אין בהמה טמאה בעיר, אין לו חזירה ולא הנקה, וישראל לא רואה את שהוא חלב אותו, החלב הזה אסור. יאללה מפורש, לבית יוסף. כך כתב הסבג, שוב, אחד ספר מצוות קטן, אחד מהראשונים. כך כתב בן יהודה בגרונדי בספרו איסור והיתר, לא כמו הפוסקים שהזכרתי לפני כן. יאללה, כותב מפורש, אפילו יש, אין חלב, אין בהמה טמאה בעיר, אפילו אחי, זה אסור. גם הרשב"א, יש לו ספר תורת הבית. אמרת הבית הארוך, יש הקצר ויש הארוך. בארוך הוא כותב מפורש, אפילו אם אין בהימת טמאה בעיר, אפילו החלב שלה, שלה בהימת טמאה יותר יקר, פי עשרה מהחלב של התורה, אפילו אחי, זה תקרת חכמים. הם סוברים, זה לא גזירה. אם זה היה גזירה, כשאין לך לגזור, אז אבו טוב. לא, זה תקנה, זה שמר, כמו בחר שבע, כמו כל התקנות האחרות. זה תקנה, מה אכפת אם יש בהימת טמאה, זה תקרת חכמים. כך פסק לנו מרן בשוחד ארוך. מרן כותב חלב שחלבו, סמאל קט"ו, חלב שחלבו עכו ואין ישראל רואה או אסור, ממשיך מרן ואומר, ואפילו ידעו, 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 כמו שהזכרתי, מרן חלק עליהם, לא סתם חלק, גם ידעו, בית יוסף בשם ידעו, ברונה, ידעו, כן, ידעו, ידעו סוף הראשונים, גם הוא כותב שאפילו שאין בעדר מהמה טמאה, גם כן זה אסור. כך דעת הרמב״ם בספרו תורת חטאת. יש לו ספר תורת חטאת, גם הוא כפוסק ככה. אז אי בכי צדק, בעבדאללה סומך, אין לנו אלא דברי מרן על שחון ארוך, שגם אם אין מהמה טמאה, גם אם החלב שלו בהמה טמאה הוא יקר יותר, חלב של חלבו גוי אסור. כך כותב בחוכמת אדם, גם כן, לאסור. כך כותב מרן אחידה, כך כותב הגאון אמר שם, ‫ארוך השולחן, הרבה פישטיין, כך כותב הגאון אז נחמד. ‫לפיכם למדתי חלקם פוסקים ‫שהקנו, נכון? צריך שיהיה משקל כנגד. ‫לא כנגד שזה שזה אסור, וזה המסקנה. ‫חלב שחלבו גוי, אסור. זה הדין שלנו. אפילו אם איזה טמיעה, אפילו אם זה יותר יקר, אפילו אם אסור. כל זה למה אמרתי לכם את זה. יש לך עוד ספקות, ‫אתה יכול לצרף את זה. יש דיון בפוסקים, מה הדין? הפקת חלב נוכרי זה פנים חדשות באו לכאן. קודם כל, חלב בהמה טמאה, אף פעם לא יכול להתקשות. לא עושים מזה גבינה ולא עושים מזה חמאה. זה לא יכול להתקשות. זה ככה טבע. חלב של פרה, של עזים, יכול להיות. לא. שיהיה מזה גבינה, יהיה מזה חמאה. של חזירה, של אטום, של הנקה, לא יהיה לעולם לא יהיה מזה גבינה. פעם עושים את זה, אבקה, מיידים את זה. איך זה נהפך לאבקה? אומרים, אם מעביבים את זה יחד עם חלב שבהמה טהורה, שניהם ביחד יכול להקשוט. יעשו מזה גבינה, יעשו מזה חימה. זה לבדו, לבדו לא יהיה לכם, זה הנה חינם לא עושים מזה גבינה. אבל בתערובת כן. אז מה הדין להפקת חלב? יש מקום להגיד, זה פנים חדשות באו לכאן. לא מכאן הגזרה, הגזרה הייתה חלב של חלבו גוי. לא, חלב של גוי. זה עשו. דבר חדש, שהקפיאו את זה ועשו מזה הפקה, זה משהו חדש. אולי זה לא מכאן הגזירה. יש שוט לבושי מרדכי, חבר אותו ראש ישיבת חברון הראשון, הרב מרדכי אפלשטיין, בערך מאה עשרים, מאה שלושים שנה הוא היה, זה מעניין, הוא היה ראש ישיבה וחבר ספר שות בהלכה, תשאלו אחד היום בראשי ישיבת חברון של היום, שכולם תמדי חכמים גדולים, כן, מי שבאים לחבר ספר בהלכה, זה לא אישי, איש. לא יכול לסיים בהלכה, כתוב ספר בלומדש, לא כתוב בהלכה, לא מצוי, יש היום הפרדה כי מי יורה אה, דעה ומי יבין שמועה. יש, אם יבין שמועה, זה ראשי ישיבות, יש יורה אה דעה שזה הלכות. פעם לא הייתה הפרדה הזו. אותו אחד שהוא יורה אה, דעה, אותו אחד הוא יבין שמועה. לא הייתה, הרשב"א, אותו חידושי הרשב"א שכתב על הש"ס, הוא כתב את שבועות הרשב"א. ובכן, אז זה הדרך, כל המפרשים כולם, תחם, תמיד, הדורות הולכים ויורדים, אנשים. קשה מאוד למצוא, מעטים ראינו שגם ראש ישיבה, גם פוסקי הלכות. זה היה הרבה פשטיין, יש לו שותפה, זה כמה ככים, יש הוא כותב תשובה בניין ‫הבקעת חלב של דורי. הוא כותב להתיר. קודם כל הוא מצטרף ‫לסברות שאמרתי לכם בפניהן, אין מימת טמיעה בעדר, ועוד סברה שזה יותר יקר פי עשר, לא יעבו בזה. אחר כך הוא אומר, ‫פנים חדשות <חובע> באו לכאן, זה הבקעת חלב, לא בכלל הגזרה, ולכן הוא כתב להתיר. ‫שמראה נבחר לרב ראשי, ‫בחשוון תשל"ג, באו לפניו חברת עילית, שעושים שוקולדות וכדומה. יש לנו מסורת שהראשונים מציון, הם נותנים את ההכשר למפעל שלנו. אז היה מבית שמש הישנה, שם זה היה. תתן לנו הכשר. ‫כך היה עושה הרב ניסים, ‫שון נציון לפני הרב. לפניו, בקודש היה הרב עוזיאל, נתנו לנו הכשר. ‫שם אתה נתן ראשון נציון, ‫תן לנו הכשר. מה המרכיבים? אמרו לו, ביניהם, ‫הפקת חלב נוחי. הרב עוזיאל, משפטי הרוזיון, כתוב תשובה בזה, ‫וכותב להתיר. אז תתן לנו הכשר. הרב התלבט, ‫נתן להם הכשר, ‫לא נתן להם הכשר. ‫אז לא היה בד"צים. ‫תראה, נראה, זה עכשיו של הרבנות, ‫וזהו, כולם מסתובכים על זה. ‫מה לעשות? הרב פנה אל הרב אליעזר יהודה ולדיבר, ‫בא על ספר ציצי אליעזר, ‫שהיה גאון עולם. ‫היה בית דין בירושלים, ‫בשנים האחרונות, ‫אחר כך הוא עלה לבית דין הגדול, ‫יחד עם הרן יושע, ‫היה גאון עצום. ‫כולם מכירים את החיבוש שלו, ‫ציצי אליעזר, מכירים. ‫אמר לו הרב, אני עסוק בבית הדין, ‫יש לי כל מיני תיקים קשים מאוד. אני לא יודע מה להכריע בנושא הזה, להתיר, לאסור, לכתוב תשובה על זה. אז הוא כותב, אחד החלקים, אני לא זוכר, כותב תשובה לכבוד מרן, הוא כותב מכתב לרב, כותב לו מה שביקשתי אותי, כתב תשובה ארוכת, פתח אחרונים, ועלה נעקל. ‫שאר אבקת חלב נוחי, ‫אני חושב שזה מותר. ‫עשרו חכמים חלב נוחי, גם בזה הרב פיינשטיין כותב להתיר אפילו חלב נוחי, לא אבקה. אפילו חלב נוחי כתוב להתיר. למה הוא טוען, הרב פי ‫אותו דבר כותב גם הגאון בחזליש. ‫יש חוק בינלאומי. ‫אסור לערבב דברים אחרים. ‫אם אתה נותן דבר, ‫יש ציור של פרה, ‫בשוקולד שלהם יש ציור של פרה, ‫אז זה חלב של פרה. ‫אז זה חלב של פרה. ‫אם אתה שים חלב של חזירה, ‫עושים תמונה של חזירה, ‫מה אתה שם של פרה? ‫אז אתה אומר, עשו לך קנס, ‫עשו לך שאלת עסק, ראשון עסק. ‫זה דבר שמירטן, אנשים מפחדים. ‫מה, אני אעבב חזירה, ‫אני אעבב אתון וזה? ‫עושים את התמונה של ח לא יקנו את זה. לכן אסור להערבב. ‫בוא, אומר הרב משה פנדלשטיין, ‫יש מושג שמירתן. ‫אדם מפחד שמא יאבד את המפעל שלו. מתוך הפחד הזה, הוא לא מזייף. הוא לא יערבב בזה חלב של בהמת מאה. ‫הוא מפחד וישים רק חלב של בהמת תאורה. פלא, שגם הגאון החזון איש. אנשים לא יודעים איזה חזון איש. גם הוא כותב להקל בנושא. רק מהטעם של מירתת. זה הטעם של החזון איש. הוא כותב, מפחדים, יש חוק בינלאומי, מפחדים לערבים סוגי חלב, ואם מצעירים שזה חלב של פרה או של עזים, זהו, חלב של פרה. אין לך לחוש שהם יעבור בזה. מירתת, מפחדים שיש להם, יעשו להם שאלת ראשון לעסק. הוא כותב להתיר, הגאון החזון איש. סטייפלר, היה גיסו של החזון איש. לא ניחלה באחי. והוא כותב שהחזון איש לא התיר, אלא בזמן מלחמת השחרור. היה קשה מאוד להשיג חלב ישראל, אז התיר אבקת חלב ברוכי. כך כותב הסטייפלר. טייפלר. פה דבר כותב הגאון רבי ישראל ולץ, בעל ספר דברי ישראל, היה עבדי עדה חרדית פה בירושלים לפני חמישים שנה. והוא כותב, הוא דיבר עם החזון איש, זה עדות אותה חזקה, הוא אומר שדיבר עם החזון איש, ואמר לו החזון איש, אני לא התרתי, אלא במלחמת השחרור. כל אחד יכול לעיין. בדברי, בסימן כ"א, בחזון איש. כל אחד יפתח בבית שלו ויראה. לא כתוב שם במקום צורך, מלחמת השחרור, למה, שום דבר, כתוב. כמה שורות יש. שיש מירטת, כמו שגוי חולה וישראל רואה ומפחד, גם פה הוא מפחד, וכן כותב שזה מותר. הוא לא כתב תנאים מסוימים, צורך לא צורך. לפי החזון איש זה מותר. יש שירות סקן אהרון לגודו רבי הרב וולקין לפני למעלה מאה שנה, כותב שאומרים בזה להתיר. יש שירות שרידי אש. של הגאון רבי יחיאל יעקב ויינברג מרבני גרמניה, הגאון עצום, גם הוא כותב תשובה בזה להקל, ציצי לעזר כתב להקל, נזכיר עמדי חלק זין למקובל רבי עבדיה דאיה שהמשי של הדור הקודם, גם הוא כותב תשובה בזה, כותב להקל בנושא הזה, לכן מי שימקל בנושא הזה, יש פה כמה צירופים, אולי כמו התשבט, אולי כמו הפרי תואר, פרי חדש, או הפרי תואר, אולי פנים חדשות כמו הפוסקים שאמרתי עכשיו לבושם מרדכי מי שמכר, אין לך מה לסמוך, הוא לא עושה דבר של איסור. כמו שכן הוא מברך, טעם מברך השוקולן. אה, אבקת חלב, אז מה? יהיה מחר למטלה? פה יש מי שמתיר, קודם כל זה דרבנן. דבר שני, יש מי שמתיר. היה אצלי בחור אחד בישיבה, בחור שקדן, בחור טוב, לפני כמעט שלושים שנה. אחרי בן הזמנים, הגיעו ההורים שלו, דיברו איתי במשרד. הבן שלנו מתחצף אלינו, צועק עלינו. מי זה הבן שלכם? פלוני. מה? הוא בחור שקדן, בחור למדן. לא האמנתי, ככה, יש לו כזה צערה, ‫התחצף להורים שלו? ‫קראתי לו מיד עם ישראל. לא, הם פחדו, לא, ‫הרב ליכלו. לא שמעתי להם. קראתי, לו, אתה מתחצף להורים שלך? כן, הם לא בסדר. מה לא בסדר? מה אם קונים שוקולד חלבי, ‫הפקת חלב בוחרי? ‫צעקתי עליהם, ‫זה אסור לאכול את זה וזה. ‫זה התחמם ככה, יש לו נרבין. התחמם שזה אסור, זה אסור. ‫אמרתי לו, אתה יודע מה? ‫אבא שלך חזונישניק. ‫חזונישניק? ‫אין לו פירות אחרי האוז תכף תביא חזוניש מהמטרש, יורד דעה אני אראה לך. חיכיתי, אין לך רבי, פתחתי לו מיד, תראה, מה כתוב פה? כתוב מפורש, במפורש, חלב של חלבו גוי, זמננו מותר, חזוניש. אתה רוצה להחמיר? יש מנכ"ל קריית תורה בהנחה. כותב, לאסור את זה. גם כן, ברשות מנחת יצחק, הוא מביא בספר תורת היולדת. אתם יודעים מזה, כן? שהוא כתב, העתיק את החזוניש כדי להתיר. בא מנחת יצחק וכועס עליו. מה אתה מעתיק את החזון איש להתיר? כל הפוסקים לא כתבו ככה להתיר, וגם הוא יש את הסטפל וכו' וכו'. אז הם נגד, הם מחמירים. אבל החזון איש, סתם דבר שזה מותר. אז מה אתה רוצה מאבא שלך? מה אתה מתחצף אליו? כאילו, כמו דווהים זה דוורטה. הפקד חלם נכניס את הרבנן גם לפי מי שעושה. אתה עובר על דוורטה כמו דווהים, נתתי לו על הראש, בסדר. הוא מבקש ממחילה וחזר. אני לא אמרתי ששם זה מותר. אנחנו דואגים להחמיר, כמו שאמרתי לכם. מרן מעולם לא אכל שוקולד עם אבקת חלב נוחי. אנחנו חוששים, מלאכת יצחק, ‫כיהן תורה והלכה, ‫ועוד כמה אחרונים שמחמירים הדבר הזה, אנחנו לא אוכלים. ‫בשביל מה לאכול את זה? חסר לנו הכשרים טובים? שבלי אבקת חלב נוחי? ‫חלב ישראל אנחנו אוכלים. פה בארץ זה קל מאוד. באמריקה לא היה תקופות שלא היה להם חלב ישראל, לא היה להם ברירה, ‫זה סחרו על הרב פנשטיין. ‫היינו פעם בברזיל, הכתיר אותו לרב ראשי, עשו לו קנת פנים לפני 40 שנה כמעט, 50 שנה, 50 שנה, קנת פנים בברזיל, בבית של ספרא. והיה ארוחה חלבית, כי הרב לא שמח על הבשר של הבשר, חלק בטוסל, לא? לא שמח עליהם, ארוחה חלבית. תוך כדי ארוחה הרב שואל את ספרא, עליו השלום, שואל אותו, זה חלב ישראל? הוא שלנו, הוא ישראל הוא בישראל, כן, חלב שלנו. הוא לא הבין את הרב, מה מתכוון חלב ישראל, איפה הוא יודע מה זה חלב ישראל, הוא לא היה תמיד חכם, לא יודע מה זה. אז הסביר הרב שאל את הרבנים שם, ישבו חפפיים מליאדו, עוד רבנים, זה חלב ישראל, כבוד הרב, אז, לפני חמישים שנה, אין פה חלב ישראל. כל החלב שיש פה זה רק חלב עכו"ם. כל הבורקס, שכבודו רואה, כל הגבינות כולן זה חלב עכו"ם. אנחנו לא יכולים, אין לנו משהו אחר. זה היה אז. היום השתנה המצב. אז ככה היה. הרב קם מהשולחן, אנחנו רבנים, ישבנו בשולחן סמוך. הרב קם, פלוני, קרא לנו, אל תאכלו שום דבר, זה חלב נוכרי. חבל, היה דברים טובים, אורל כסטור והכל, אבל אמרנו לנו הרב, לא נכון, לא אכלנו. אז זה מה שאמרתי. אנחנו נוהגים להחמיר, לא אוכלים אבקת חלם נוחי. תדעו שיש פה סקנים שמקלים, לכן מי שעבר ובירך ואמרו לו זה אבקת חלם נוחי, יטעם. שלא יהיה ברכה למטלה, ברוך הדין, על המאמן ואמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב משה רון דוד ושלמה, הוא יברך וישבור את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, שמות השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך ערוץ אלפיים, דרך, דרך המלך, מכה דה עלמא, יברך אתכו, יזכה אתכו, יישמע בקוצר אתכו, שכולם יהיה ברכה והצלחה, בכל מעשה ידעתכם, בריאות איתנה, איכות הימים ישנים, באמת כן יהיה